לא לעשות משות, תלכי להביא. למוחמד ג'יבלי קשה למצוא דירה בתל אביב. לא היה למזל בדירות. כבר תקופה הוא מחפש, אבל איכשהו שום דבר לא מסתדר. כשנחשף לשיחה הבאה גם מבין מדוע. אז מה לגבי המוחמד? לי אין אישור להזכיר את הדירה. לא רק הדירה הזאת, בכלל, כל הדירה, זה לא שאני מטפל בכל הבניין. אין לי אישור, אל תשאל אותי למה וכמה ומה הטיפות, אבל אין לי אישור להזכיר את הדירה, לא לעובדים זרים ולא לבני דודים, תקרא לזה. בני דודים? למה אתה מתכוון, לערבים? בני דודים לערבים, כן. יוסטון שהתגורר בנכס וחיפש לו מחליף, נדהם לשמוע את הדברים מעורך הדין המייצג את בעל הבניין. זה הזוי מאוד, אנחנו מדינה דמוקרטית סך הכל, ובשביל זה עליתי ובאתי לארץ. כשהוא ניסה להבין מדוע לא ניתן להזכיר את הדירה לערבי, נאמר לו, אני רק ממלא פקודות. אבל הוא אזרח ישראל. הכל טוב, אבל זה הנחיות שיש לי, זה לא בניין שלי, אני פרק לא מבצע פקודות, זה הנחיות שיש לי. זה פשוט מניסיון עבר שהבעיה זה לא מול, בטח לא מולי, אני לא גר שם, אתה גם לא בעל הדירה, הבעיה זה מול הדיירים הכניסים בבניין. עדיף שיגיד לי, שאני אראה את הדירה לעוד אנשים, שפתחתי לאנשים, אז עדיף שישקר לי ולא יגיד לי דבר כזה, שזה מעליב. יוסטון כעת בביקור מולדת בארצות הברית ובכוונתו להיאבק. בינתיים מוחמד ממשיך לחפש דירות ועדיין לא זכה לתשובה חיובית. בהתחלה הוא רוצה לסגור ותבוא, תבוא, תסגור היום לפני מחר, תבוא, תסגור. הוא רוצה שנסגור היום חוזה. אחרי שידע את הפרטים שלי, את השם שלי ואת הכל, אז הוא אומר לך לא, תחזור מחר, אבל יש לי הלוויה. הנה למשל שורת ההתכתבויות הללו, פעם זו הלוויה לא עלינו, פעם כבר נמצא דייר, ובפעם אחרת אפילו אין מענה. לא כל הבעלי דירות כך, אבל אני מאמין שאני אצליח בסופו של דבר שאני למצוא הדירה. כאן בדירה הזאת של חבריו בתל אביב יגור מוחמד עד שימצא סוף סוף. בעל דירה שלא יפסול אותו, בשל היותו ערבי. בכוחו של בעל הבניין מסר בתגובה, במקרה הנדון מדובר בסוחר שכבר הציע 2-3 סוחרים, והאחרון שבהם היא מוצא ערבי. כולם נדחו רק מחמת אי התאמה על בסיס כלכלי, כך נאמר במפורש לסוחר ולחברו שהתקשר מטעמו וניסה למשוך את השיחה לקטע גזעני. מעבר לכך, יש לציין שדירה נוספת בבניין מוזכרת זה שנים לדייר ערבי, ודירה אחרת אמורה להיות מוזכרת אף היא לדיירת ממוצא ערבי, דבר הסותר בצורה מובהקת את הניסיון להוציא את הדברים מהקשרם ולתת להם צביון גזעני.